יאללה, סכנין! כמה ייגמר היום? 3-1 היום. יאללה. 3-1. שאלה ראשונה, מי הקפטן של בני סכנין? עכשיו, מי? אהב גנאים. מה המספר של גיא מלמד? 18. יפה. עכשיו שאלה קשה, על 40. באיזה שנה סכנין זכתה בגביע האחרון שלה? 2003-2004. יפה! יאללה, סכנין! מי מלך השערים של סכנין בכל הזמנים, אתם יודעים? בכל הזמנים? בכל הזמנים. מי הבקיע הכי הרבה? רסמו גרבי. לאחמד קסום. יאללה. יאללה, ביי. מספיק, מספיק. כמה הרווחתם? 80. 80, מה תעשו עם הכסף? שותים בירה. אחלה ניצחון, שיהיה הרבה הצלחה להפועל, אוהבים אתכם. אוהבים את הפועל? כן, בטח. מה המספר של רועי שוקרני? 55. יפה. הנה, קח 20. הופה. מי בישל את השער הראשון היום?